zucht hem, zucht hem, zucht hem, zucht איך הולך עם נון של הפלסטינה? היי! כן, זה אקטואלי. אני לא מאמין! זוגתי עזבה אותי, הפקירה אותי בשטח לבד. צריך משהו שתרקדו עליו, אבל... לאן, איפה? איפה הג'מבה, נו? היי, בקיבוץ. אתה מצלם אותנו? אני אגיד לה שם. לא, אני סתם סנוור אותך.